שלום תומר, שלומי. מה שלומך? שלומי לא חשוב כרגע, מה שלומך אתה? עם לוחמים כאלה בגדוד, שלומי מעולה. תומר, תשמע, אתם עומדים בפני ימים קשים מאוד. אין לי צל של ספק שאתם תצאו מזה מחוזקים, מנצחים, גם אם פה ושם נאלץ לשלם מחיר. אתם העתיד של המדינה. כל מה שאני רק מצטער, שבגילי המופלג אני לא יכול להצטרף. אני חושב שמה שמיוחד בחטיבת גולני, זה שכשאתה יוצא למלחמה, אתה מרגיש שכל מי שהיה כאן לפניך, גם אם זה היה לפני הרבה שנים, נמצא עדיין איתך, והסירה הזאת מוכיחה את זה. אתה לגמרי איתנו. תמסור לכל החיילים שעם ישראל כולו מחבק אותם ומחזק את ידיהם במה שהם עושים. תדע שאנחנו ממש חזקים, ולא הייתה ולא תהיה מלחמה בלי שחטיבת גולני ראשונה מקדימה. הרבה הרבה הצלחה, ותשמרו על עצמכם. תודה.